מזמור פ' ד' למנצח על הגיתית לבני קורח מזמור. מה ידידות משכנותיך, אדוני צבאות, נכספה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני ליבי ובשרי, ירננו אל אל חי. גם ציפור מצאה בית ודרור כן לה, אשר שעת אפרוחיה את מזבחותיך, אדוני צבאות, מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלע. אשרי אדם עוז לו בך, מסילות בלבבם. עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו, גם ברכות יעתה מורה. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אדוני אלוהים צבאות, שמעה תפילתי, האזינה אלוהי יעקב סלע. מגיננו ראה אלוהים, והבט פני משיחך. כי טוב יום בחצריך מאלף, בחרתי הסתופף בבית אלוהי, מדור באהולי רשע. כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני. לא ימנע טוב להולכים בתמים, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך.